את הערב הזה. אז הפועל חיפה, שעם עין אחת מציצה למה שיקרה מחר, תנסה איכשהו לגנוב דווקא כאן ניצחון בארנה, אולם בו ירושלים עשידה פעם אחת בלבד בליגה. זקנצי, הנקי וג'סטין טילמן קופצים לכדור הראשון, ירושלים באדום, הפועל חיפה בלבן, כדור ראשון יהיה אצל אנטוני היקי, מי שכבר יורד לעמדת הגנה כמובן לספידי סמית. המצ'אפ הזה יהיה מאוד מאוד חשוב לערב הזה, והיקי תוקף את הסל, מוציא לריימן, קזינס, אקס הפועל ירושלים, מחזיר לוויל ריימן עם שמחון, הכדור בורח לו מהידיים, לוקח את קורנליס לסל, שמחון, מגיע פנימה לטילמן, זריקה ראשונה את זה, יש לו יד רכה מאוד לג'סטין טילמן באזור הצבע. בואו רק נראה את המגמה, האם ספידי סמית באמת שומר את איקי ולא קורנליוס, שבטח נצמד לרכזים, ראינו את קורנליוס בפוזיישן הראשון עם עמית שמחון. טי.ג'יי קליין. פנימה להנקס, על טילמן, סמית, ממשיך את התנועה. יש להם את טילמן מתחת לסל, קורנליוס סוף שעון, קורנליוס מוציא לקריקטון, קריקטון על הבאזר לשלושה, זריקה קשה עם הלוח, שום דבר לא קשה לו בתקופה, הוא פשוט רותח. זו זריקה שאין מה לעשות כנגד הכלום. היקי, התקפה שנייה כבר תוקף. כמה זמן על ה-24 שניות? בארבע שניות הוא כבר היה בקו השלוש בצד שני. אנחנו ראינו אותו במשחק עם אלת, אם אתה זוכר, לפני שבועיים ברוממה. אם הוא ישחק בצורה אפתית ולא ייזום מהלכים, אז להפועל חיפה, הוא המנוע של הקבוצה הזאת. שוב היקי, לטילמן, פעם הידיים של הנקינס בדרך, שמחון בפינה, הוציא את זה לקזינס, קזינס עובר את השומר שלו, קזינס מעל הידיים של הנקינס, הוציא עבירה, הולך לקו העונשין, עבירה נשקת לחובתו של טי.ג'יי קלאן. שני דברים, קזינס צריך להיזהר מצרדים בפלישה הזאת, זה פעם שנייה כבר, ובית, הקליעה שלו מבחוץ, וראינו זה גם בחימום, ואנחנו מכירים אותו, חשודה, טכניקה וגם פרקטיקה. מהקו, בתקופה הקצרה שלו כאן בהפועל חיפה, הוא על 90%, מדייק בזריקה הראשונה שלו. שתיים משתיים לאיזיה קזינס, מחזיר את הפועל חיפה ליתרון 4-3. פסק הליגה הראשון בין הקבוצות, הפועל ירושלים ניצחה די בקלות בחיפה, 74-57, בגביע זה היה הרבה יותר קשה. הגלים קצת השתנו מאז כמובן. ג'יקיץ' עצבני על טי.ג'יי קליין, בינתיים הוא עוד לא מוציא אותו. מרסון מדבר שם עם וויל ריימן וגם עם טי.ג'יי קליין ומבקש מהשניים להרגיע כבר בתחילת המשחק, דקה ב-21 שניות. קרינגטון עכשיו לקליין, סמית, היקי כמעט חוטף לו, היקי עכשיו חוטף לו, אחד החוטפים הטובים בליגה, אנטוני היקי מוציא את הכדור מהידיים של סמית. טילמן בפיק אנד רול, קזינס, קזינס מרחוק לשלשה, פוגע. על שני דברים, אחד דיברנו על הקליעה של קזינס מבחוץ, וזו בשורה טובה להפועל חיפה. איקי, במשחק הליגה הראשון, אתה זוכר מה עשה? מה עשה? אפס נקודות ב-36 דקות, זה היה המשחק שהפועל ירושלים יראו פעם ראשונה את היחידת חיסול שלהם, ויכול להיות שזו אחת הסיבות שהוא במוטיבציה, לא במוטיבציה, בשינוי מוד, איך צריך לשחק נגד הפועל ירושלים. השתשה של קזינס גם לא, יש כמובן את המוטיבציה שלו מול הפועל ירושלים. נזכיחה, מה היה באותה עונה? הוא לא שיחק בליגה, רשמו אותו רק לאירופה. ג'יימס פלדינג גם היה איתו כמדומני, ג'ייקובן בראון. סמית על הקו, כדור ראשון שלו טוב. 73% העונה מקו העונשין, ספידי סמית מגיע דווקא אחרי משחק לא טוב מול שטרסבורג ברמת האחוזים לפחות מהשדה. 1 מ-10 עם 6 נקודות. 2-2 בביקור הראשון שלו על הקו. ירושלים על 5, הפועל חיפה עם 7. הפועל חיפה מגיעה אחרי מכה קשה מול בני הרצליה שהחזיקה מחצית, ועד מעט הפציעה של שון ג'ונס המשחק שם די נגמר. טילמן דוחף את הנקינס, מחטיא, ריימן וטילמן, שוב טילמן הולך פנימה, שוב הוא מנסה, שוב הוא מחטיא, ריימן על הפוקר, טי.ג'יי קליין וריימן עבירה בלתי ספורטיבית דו צדדית. לא
קודם כל טי.ג'י קליין עם עבירה שנייה. ראינו כבר מקודם שקליין וריימן יש ביניהם איזשהו עניין. מאבק לגיטימי פה. איך אומרים? בוא נראה, יש משהו בסוף. לא, בסוף הנפילה היא כי הוא אחד היה על הרצפה וזאת הייתה הדרך לו. אם כבר בהתחלה הייתה איזה לפיתה שהיא, אם הכדור כבר זז, זה חלק לגיטימי. מה אני אגיד לך, אתה יודע, זה מקזז. אבל זה בלתי ספורטיבי ותחשוב על זה. האם זה בלתי ספורטיבי תוצדתית כזאת או שזה רק עבירה רגילה? אני יודע שאני כבר לא זוכר מהרוב ה... הוא שרק בלתי ספורטיבי, לא? זה היה דו-צדדית. דו-צדדית זה כבר לא... לא הייתה... אני חושב שבכלל לא הייתה עבירה, שחק ו... קרינגטון, ניסיון נוסף לשלוש, קצר. ריבאונד אצל טילמן, נותן אותו להיקי. היקי. הולך ימינה, עוצר מחצי מרחק, זה מקפץ פנימה, אנחנו מכירים את הסלים האלו של אנטוני היקי, גם חולון מכירה אותו טוב מאוד. קודם כל, סמית נתן שם איזה באמפ חזק בגוף, הצליח לגרום לו להסתובב, ממש ככה, סובב אותו, כמו שאומרים בשפה המקצועית. שוב, היקי טוב, זה הבשורה של הפועל חיפה בינתיים. שתיים פתיחה טובה של הקבוצה האורחת, הנקינס. אל תלמד, מסתובב פעם אחת, שומר על רגל הציר, קליין לשלוש פוגע. אתה זוכר את טי.ג'י קליין שהגיע לארץ? הוא לא היה זורק, זאת אומרת, הטכניקה כן, אבל הוא לא היה לו את הביטחון. הוא זורק על עיוור, הוא הופך להיות סטרץ' פור, לפחות לליגה הישראלית. הנה תלמד עכשיו, לך תלמד, נחסם על ידי הנקינס, בת הבת, ירושלים רצה. פעם ראשונה במשחק, קרינגטון רואה שם את קליין, מוותר, יוצא החוצה חזרה להתקפה חדשה. דרך הנקינס. קרינגטון, עוקף שמאל על היד החזקה שלו, מסיים בימין, ויש שם עבירה. לדעתי קזינס משך לו את היד, זו לדעתי, בוא נראה מה סימנו. כן, עבירה של קזינס, ועוד ריימן ומרסון ממשיכים במאבקים ביניהם. ריימן טוען כל מיני דברים לגבי טי.ג'י קליין. ממשיך לעקוב אחרי המצ'אפ הזה. אנחנו רוצים לבקש אם כן, לבחור את השחקן המסיים במשחק הזה. ביטוח הדירה המשתלם של מגדל, גם אונליין. פטישון? לך על הנטר. הנטר, אל תהיה ילד. קולקציה לחג החדשה, חג שמח, רנואר. ניסן אקסטרייל החדש בטכנולוגיית אי-פאוור, חוויה חשמלית ללא טעינה. קרינגטון מעביר את היתרון להפועל ירושלים. 20 נקודות בממוצע לקרינגטון בשלוש משחקי הליגה האחרונים. 27 במשחק האחרון מול קריית אתא, גם את המשחק הזה הוא פותח טוב עם 5. קזינס. עכשיו עשו שחילוף בין המקורניאלוס מקבל את דיקי. הנה שמחון לזריקה ראשונה, הוא לא קולע. 0 נקודות היו לשמחון מול הרצליה. תקופה לא טובה שלו. וגם אותו הפועל חיפה צריכה הרבה הרבה יותר טוב כדי להישאר בליגה. הנקינס, על ריימן, מסתובב, והנקינס באזורים הללו בלתי ניתן לעצירה, והוא מסמן את הטו שמאל לוויל ריימן, וצודק גם. אז הכדור נכנס פנימה, ואז היה את הספליט, את החילופי מקומות כדי להזיז את העזרה, כדי לא לתת לאנשים ללכת לטרפ. קזינס. עבירה של קרינגטון. הרביעית קבוצתית של הירושלמים. הנה בוא נראה, נותן לו את הכדור והולך לחסום חסימה הפוכה, מזיז את העזרה. מה קורה? הרי אם כן תהיה עזרה, אז לפחות אחד מהאנשים שזז יהיה חופשי. חילוף ראשון בפועל ירושלים, קרינגטון יורד, נועם יעקב עולה לצידו של ספידי סמית בעצם בעמדה מספר 2. משחקו הטוב ביותר בישראל היה בחצי גמר הגביע, מול הפועל חיפה נועם יעקב. בוא נראה אותו עכשיו. טילמן חופר לאחור, זה קשה, והוא עושה את השתיים הללו על הנקינס. זה שהוא סקורר, אנחנו יודעים. זה שיותר נוח לו לשחק גב לסל, בתוך הצבע, ולא איזה סטרץ' פור, כי אין לו את היכולות לזה, גם בהגנה, אז זה ברור שהגיע בכל תרועה רמה, ואמרנו את זה בבחירת המאצ'אפ שלנו בתחילת המשחק. היו בטוחים שהוא ושון ג'ונס, אבל זה לא הולך, זה אחד על השני, ואחרי שכבר היה האפסון, ואנחנו נזכיר שהפועל חיפה ויתרה על ג'יילן ג'ונס, אתה זוכר? דווקא במשחק הליגה שהם הפסידו, הוא היה עם 18 נקודות, אבל זה רק
מבחוץ, לא ענה לציפיות. שביר 12, כאן בארנה, סמיק. פסט הנקינס מקבל את זה שוב עמוק בצבע, פעם אל תילמן והנקינס מחזיר, מי שלא. אין שום סיכוי לעצור אותו בתפיסות עמוקות שכאלה, אם המסירה תגיע ואם לא תגיע עזרה. קזינס. ריימן רוצה את זה על נועם יעקב, אין עבירות לתת להפועל ירושלים, הנקינס נותנים בעזרה, והנקינס מצליח לעצור, אבל תילמן עם הטיפ. אנחנו ראינו את טילמן בהופעות בארץ של 30-35 נקודות, זה יכול לקרות. חד משמעית. ספידי סמית היה חייב להיכנס שם לפני ריבאונד ההתקפה של טילמן. סמית עכשיו, הוציא החוצה. קליין לקורנליוס. קליין חוסם ומתגלגל. שש שניות ראשון הזריקות, קורנליוס עם הקרוס אובר, סיידסטפ על ריימן, זה הולך החוצה. ריבאונד סימפון, נותן אותו לקזין. קזין מנסה לתקוף את נועם יעקב מהר. יעקב עומד שם טוב עם הרגליים, שוב טילמן עם היד הרכה שלו, עוד שתיים לג'סטין טילמן, הוא כבר על 9. איזה פלוטר, אלה הטווחים שלו, אלה האזורים. פועל ירושלים מכינה עוד חילוף כפול עם ברנדון בראון ואיתי שגב, בינתיים עוד פעם הנקינס על טילמן, והנקינס מסתובב ועושה את שתי הנקודות, והוא מוריד את היד עוד יותר נמוך בטו שמאל כדי לסמן לכולם מה הוא חושב על המצ'אפ הזה. All night long, ונכון שהפועל חיפה בשבוע, הפועל ירושלים בשבועות האחרונים באחוזי קליעה טובים מבחוץ, אבל אי אפשר להשאיר אותו לבד מתחת הסל. קזינס לסשה שנייה, לא הפעם. ריבאונד אצל ספידי סמית. 3.50 לסיום הרבע הראשון, אנחנו בשוויון 16. סמית, קליין, קצר, ריבאונד לבן אצל היקי, תוקף קדימה, שלושה מול שניים, שלושה לבנים, ושניים אדומים, קזינס לטבעת, מוציא את זה לשמחון, פנוי בפינה, ירידה טובה להגנה של הפועל ירושלים. חוזר לקזינס, על יעקב, עם הסבסוב ימינה, לוקח את זה, עושה נקודות, סוחט גם עבירה מנועם יעקב. מונה 10 נקודות ב-6 דקות וחצי, שהפועל ירושלים תחתוב, זה קצב מאוד מאוד גבוה, ודווקא מקבוצת ההתקפה הגרועה בליגה. אז קודם כל, איקי מריץ את העסק, אתה רואה שמגיעים לעניינים יותר מהר, פעם אחת, פעם שנייה טילמן, ואיך אומרים, בהרבה יותר טוב ממה שראינו. 3, הפועל ירושלים, לא שומרת כמו שצריך, אתה רואה שג'יקיץ' ישר מגיב, אינקינגס יוצא החוצה לבוש משחק ההתקפה שלו, איתי סגב נכנס לחזק את ההגנה. שכחנו, לא שכחנו, ברנדון בראון היום נרשם. 17 נקודות מתוך ה-19 שייכות לטילמן וקזינס. חילוף ראשון אצל הפועל חיפה, גור לוי עולה, לא שחק במשחק האחרון כי התפרים שלו, הם צריכים עוד יום יומיים שלא יזיעו איתם. 8 שניות נותרו להתקפה הזו, נועם יעקב הוציא את זה לא מספיק טוב, היקי חוטף חטיפה שנייה של היקי, יש לו את סימחון יחד איתו בצד שמאל, סימחון לוקח את זה לטבעה, ציפון מכון מחטיא, ריבאונד אצל טילמן וטילמן יעשה עוד שתי נקודות, ויזחוק גם עבירה, טילמן בדו ספרתי, על 11. שבע דקות מפתיעות של כדורסל כאן בארנה. ויריס עולה במקומו של טי.ג'יי קליין. בצד השני סימחון יורד, שוב רואים את ריבאונד ההתקפה של טילמן. גם קריקטון יחזור. מלבד קורנליוס, כולם התחלפו, זאת אומרת צירקו 9 שחקנים, זה שקריקטון נראה במקומו, זה אותם פגישה, כן? זו בעצם הצ'יה שיש היום, למעט גלעד לוי, שלא, אתה יודע, לא משחק את זה יחדיו. כי אין פה את בלייזר שישלים את האסירים. מפתין טילמן, פעם ראשונה על הקו, הוא מחטיא, גור לוי דוחף שם קצת בגב, אין עבירה, אבל הכדור יהיה ירושלים. עם נועם יעקב, לסגב, בראון, פנוי בפינה, הכדור הזה מקפץ לו החוצה, ריבון של קרינגטון, גם קרינגטון מחטיא. הכדור הזה עכשיו אצל גור לוי. קרינגטון יכול להחטיא, אבל ברנדון בראון מ3, אתה לא משאיר אותו לבד, זו הייתה נורת אזהרה להפועל חיפה. איקי, מול יעקב. נראה מה עושה אנטוני איקי, הולך ימינה, איקי מלא, נקודות ראשונות, פסק זמן, ג'יקיץ',
כי הקבוצה שלו בפיגור 7 כאן מול הפועל חיפה, 23-16. קודם כל ימין, נועם יעקב, אתה לא יכול לתת לי כי את יד ימין, וראינו שאין עזרה מאחורה, הנה בוא נראה את המהלך הזה, אין אף אחד שעוזר. זה מי זה היה שם? מייריס היה חייב להיות שנייה לפני זה כבר שם. השידור בחסות פאסט 75 של קולומביה, סוליה חדשנית עם אחיזת שטח מטורפת כמו של אזרים. סיט רואים, וולקאם טו קומפורט. תשים בפסח עם ביטוח נסיעות של ביטוח ישיר הכולל החזר תביעות בביט עד $400. תקבלן יותר, קבלנים ומשפצים ברשת קנען סנטר, אתם מקבלים יותר. קנען סנטר, שווה לעצור על זה. הלוואה! זה קל! כוכבית 4580. Louders? Who the f*** is Louders? Louders, וויסקי, סקוטי משובח. ג'סטין טילמן בליגה שלנו זה 20-10. מה זה 20-10? 20 נקודות, 10 ריבאונד, תוריד נקודה, תוסיף ריבאונד. זה השחקן, סיפור חיים מיוחד, אנחנו כולם זוכרים גם מה קרה פה בקורונה, היה כבר בשתי קבוצות פה בארץ, גם בגלבוע, גם בהפועל תל אביב. ניסה אחר כך ללכת, אתה יודע, דווקא לקבוצות של המיד-לבל באירופה, ססרי ובורסה ספור, זה לא תפס. אתה יודע מה, אפילו היה לו איזה משהו קטן ב-NBA, אבל אני חושב שהוא שווה יותר עם כיוון, הוא צריך רק להתמקצע בקריירה שלו, אתה יודע, לתפוס איזה מועדון לשנתיים רצוף. שאני יודעת מה את שומעת בפסק הזמן של הפועל ירושלים? הרבה צעקות, קודם כל מצדו של ג'יקי, שמאוד כועס על ההגנה, בעיקר פונה לנועם יעקב, מאוד מוסדב ממנו על ההגנה שהוא עושה על איקי. אנחנו לא נכנים מספיק לריבאונד כרגע, מפגרים ב7 נקודות, ובקס לעשות עבודה הרבה יותר טובה על טילמן בפיק אנד רול. תודה רבה, שני. שתי נקודות יש כאן של סגל. ומגיע ברנטון בראון לארז גוריון, אומר לו, זה לא יכול להיות איך שהם שומרים עלינו ברמת העבירות. כועס, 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 ארז גוריון מזהיר אותו מפני טכנית. הטכנית תגיע בקרוב לצד של הפועל ירושלים, כי כמו ששני אמרה, מאוד מאוד עצבניים שם. סגב על הקו. מדייק, יש לי מהלך של 3 נקודות. 43% בלבד מקו העונשין לאיתי סגב העונה. לפותח את החלק שלו במשחק הזה טוב. כן, ובוא נראה את ההגנה שלו על טילמן, זו הסיבה שהוא נכנס. איקי לוקח את זה עם הלוח, רצה ג'יקיץ' לקוט אותו עם מייריס בצד ימין, אז איקי הלך שמאלה. 6 נקודות כבר לאנטוני איקי. 6 זה גם היתרון. אני מסתכל על ג'יקיץ', הוא לא יודע, מנוח, הוא לא מאמין שזו הקבוצה שלו עם הטיקט ההגנתי. עכשיו אל קרינסטון, הוא לא שתי זריקות, וויל ריימן מחליף את טילמן. המשיעה הנמוכה עכשיו של הפועל חיפה, כשריימן בחמש. אתה חייב לתת דקות מנוחה, אתה יודע, זה באינטנסיביות שיש היום בכדורסל. זה לא ימים שאפשר לסגור 38 דקות. קרינסטון על הקו, אתם בוחרים שחקן מצטיין, פרטים לפניכם שוברים. נאוטיקה, פיינל סייל, 50% הנחה. נאוטיקה, inspired by the sea. לא אוהבים הפיצה, ניר מעביר להמבורגר, נוח חותכת לסושי, ויש לנו וולף! רואים את המשחק? מזמינים וולף. הנה הנבחרת המדהימה של סליטול מגנה על השעה. לא, איזו עזרה של סליטול! סליטול, סוגר לך את הפינה. צריכים הלוואה לרכב? עד 300,000 שקלים. מימון ישיר. היקי, עכשיו מול בראון. היקי מחצי מרחק. זריקה שלא נכנסת, ספנסר וייס וקרינגטון נלחמים על הריבאונד, קרינגטון משיג אותו, הוא בעיניים של סגב. זיר לקרינגטון, הקלה המוביל של ירושלים עם 7 נקודות. סגב ליעקב. בראון עולה. יריס עם פלוטר מרחוק. וקצת חזק מן הסיבולו של ליאור אליהו היה עושה את הקויאבות האלה פה בארנה, אז הוא אמר פה, תן לי גם כן לבדוק, בדיוק. היקי, שליטה בכדור נהדרת, עכשיו עובר את קרינגטון, לוקח את זה לסל, היקי ביד שמאל, אין לו נקודות, גור לוי מנסה ישר בלי לרדת לרצפה את ריבאונד ההתקפה, גם הכדור שלו בחוץ. קרינגטון לא טוב,
עוד החטאה בתוך הצבע למישהו שכל הקטנות האלה עושה. היקי פנוי לשלוש, היקי קולע. מה זו, הפועל חיפה אחרת, זה הפועל חיפה עם שפת גוף טובה, הפועל חיפה שרצה. ראון תוקף את וייס. יעקב לקרינגטון כדור אחרון, הוא לא ממהר, רוצה את כל הזמן, יוצא לפועל ירושלים. שבע שניות עכשיו. שולים את קרינגטון ימינה, הוא מקבל את גורלבי בחילוף, מה עושה קדין קרינגטון? סיידסטפ לשלשה, עבירה של גורלבי. חושב שדווקא בגלל שמייריס בלחסום לא היה צריך לעשות סוויץ', היה צריך לעשות טרפ, להוציא לו את הכדור ולתת למייריס, שהקליעה שלו מבחוץ פחות טובה לקבל את ההחלטה. עבירה שנייה של לוי, זה שלוש זריקות לקרינגטון, עם שבע עשיריות על השעון. 4-4 מהקו עד כה לקדין קרינגטון, למרות שבליגה הוא בסך הכל על 64%. מתי בפעם האחרונה קיבלה הפועל ירושלים 28 נקודות ברבע אחד בליגה שלנו? במחצית אתה שואל אותי. לא, בליג, ברבע. חשבתי שבמחצית אתה שואל. ושוב, נימי, מקבוצת התקפה לא טובה, ובתקופה לא טובה, אבל זה רק רבע אחד. כדור שלישי ואחרון לקרינגטון מהקו. קולע אותו 2-3 לקרינגטון. גורלבי נותן לאיקי, ואיקי אומר, אני מבטר. שלושה שחקנים בלבד קלו אצל הפועל חיפה, אבל הם קולים יחד 28 נקודות מול 23 של הפועל ירושלים, אחרי 10 דקות של כדורסל כאן בארץ. ואולי תזכו בשובר. מתנת? הכירו את נבחרת החלומות של סטימצקי. ניתן להשיג בחנויות ובאתר. מחפש רכב? נבחרת הרכבים יד ראשונה ופרטית של טרייד מוביל. כוכבי 9494. ברקן, The Gold Edition. גולן בחבילה שלא תוכלו לסרב לה. 260 ג'יגה ב-33 שקלים בחודש. חיה לקצה? אדג' לגילוח חלק במיוחד. אדג'